שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. אני סווטה, מה שלומכם? היום נכין סבון עם אבוקדו. סוף עונת החורף, הרבה אבוקדוים שקצת בשלים מדי, הם מצוינים להכנת סבון. היום נוסיף גם מורינגה שתכונות בריאותיות שלה הן מאלפות, יש לה צבע מאוד יפה שנשמר בסבון. נעשה סבון שכבות עם עיצוב מעניין. אני היום הולכת לנסות גם תמצית ריח חדשה שעוד לא ניסיתי. אני אמזוג את הסבון על משטח סיליקון ככה שחלק התחתון של הסבון יהפוך להיות העליון עם הטקסטורה של המשטח עליו. בקיצר הולך להיות מעניין. המתכון לסבון בסוף הסרטון. מתחת לסרטון יש גם את הלינקים לחומרי גלם והנחות. אני חושבת שהסבון הולך להיות מאוד מאוד יפה ומעניין. בואו נתחיל. בהכנת סבון אבוקדו אפשר להשתמש בכל מיני חלקים של האבוקדו עצמו, גם בגרעין, גם בחלק הרך וגם בקליפה. אני אשתמש היום במתכון שלי, בחלק שאוכלים אותו, בחלק הרך. אני שוקלת את החלק הרך של האבוקדו ומוסיפה עליו שמן אבוקדו. אני רוצה שהם יהיו מעורבים ביחד, ככה שכל האבוקדו יהיה באותו מקום, שאני לא אשכח להוסיף משהו. אחרי שאני מוסיפה שמן אבוקדו, אני לוקחת מזלג, מועכת את האבוקדו, ככה שלא יהיו חתיכות גדולות. אני רוצה שהכל יהיה אחיד, וכמה שחתיכות אחידות יותר, ממש לרמה של פירה. אני אפילו נעזרת בבלנדר, בשביל שהתמיסה תהיה כמה שיותר אחידה. אני בודקת שאין שם חתיכות, ושמה את האבוקדו בצד. עכשיו אני שוקלת את הפאזה הימית, אצלי זה חליטת מרווה. יש לי שיח מרווה ענק ואני מכינה הרבה חליטות ממרווה. ושוקלת סודה קאוסטית ישירות לתוך הקרח. שימוש בקרח במקרה כזה מונע התחממות יתרה של המים וחוסך בעצם זמן. זה גם שומר איפשהו על הרכיבים של החליטה לפי דעתי. ואני מוסיפה סודיום לקטט, אין סבון שאני מוותרת עליו, ממצג את הסבון, עושה סבון חלק יותר, מעריך שימוש של סבון. אני שוקלת את השמנים הנוזליים, אני שוקלת שמן זית ושמן קיק. אני משתמשת היום בתבנית גדולה יותר, לכן אתם רואים כלי גדול. המתכון שבסוף הסרטון יתייחס לתבנית סקיני אחד. עכשיו אני מוסיפה לשמנים נוזליים את האבוקדו עם שמן אבוקדו, ככה שכל השמנים הנוזליים אצלי באותו מקום. כמובן אני מוסיפה שיבולת שעל קולואידית, אני מתה על שיבולת שעל בסבונים וחימר לבן. מערבבת עם הבלנדר שוב, עוד לפני כל הסודה קאוסטית ושאר השמנים, בשביל שלא יהיה גושים והכל יהיה אחיד כמה שיותר. עכשיו אני מוסיפה את השמנים הקשים שכבר אימסתי אותם, אני ממסה אותם במיקרוגל, אני לא רואה בזה שום בעיה, אני לא מלכלכת עוד סיר של דאבל בולר של בן מרי. אני מאחדת את השמנים, נותנת ז'יק קטן עם הבלנדר, זהו השמנים שלי מוכנים להכנת הסבון. היום אני אשתמש בתמצית ריח חדשה של חברת ולינגטון, פצ'ולי אמבר. זה למעשה דופליקט של אחד הריחות של לוקסיטן. אני לא יודעת אם היא מזרזת רייס ואיך היא מתנהגת, יש לה ריח מאוד נעים, נראה בהמשך. עכשיו אני מכינה את הריפוד של התבנית שלי. אני משתמשת בנייר הקפאה, זה למעשה נייר עם ציפוי דק מאוד של פלסטיק מיוחד, באחד הצדדים שלו, ואפשר להשתמש בריפוד הזה מספר פעמים. זאת אומרת, אני השתמשתי איזה 9 או אפילו 10 פעמים. אחרי שמוצאים את הסבון, פשוט מנקים את הנייר עם הסמרטוט, והוא פשוט כמו חדש. יש לציין שנייר אפייה לא מתאים למטרה הזאת. הוא סופג נוזלים ונהיה מצ'וקמק, ומאוד קשה להפריד אותו סבון עצמו, והוא נדבק עליו ממש חזק, וזה הורס את הסבון. עכשיו אפשר לראות איך אני מקפלת את הצדדים, כן? הסוד הוא שצד
של הסבון הארוך יהיה חלק, ושקיפולים הם יהיו פנימיים. הנה עכשיו לאט יותר, ובלי שום קשר יש לכם למעלה עכשיו לינק לסרטון, איפה שאני מסבירה איך מקפלים את הנייר, והופכים כל קופסה, מה שאתם רוצים, מה שיש לכם בהישג יד, לתבנית מושלמת לסבונים, ועם חילוץ קל וצדדים חלקים של הסבון. הנה אתם רואים, מקפלים רק צד אחד של המשולש, הצד הפנימי, שהוא יהיה גם החיצוני אחר כך ביחס לתבנית. הנה תסתכלו, זה נכנס בול, כל הקיפולים הם חיצוניים, הסבון בפנים חלק, וזה לגמרי מגניב. אני לוקחת את המספריים וקצת גוזרת, כי הרוחב של הנייר הוא קצת יותר גדול מהתבנית שלי. ועכשיו הריפוד שלי יושב בול בצורה אדוקה ומושלמת, והסבון יתקבל ממש חלק מכל הצדדים. טאטאם. עכשיו אני לוקחת משטח סיליקון, אני גזרתי אותו לפי הצורה של התבנית, לפי הגודל שלה. זה יהיה החלק העליון של הסבון בהמשך. השמנים שלי הגיעו ל-32 מעלות צלסיוס, טמפרטורה טובה ונוחה לעבודה. מי סודה הגיעו ל-44 מעלות, זה קצת יותר מהרגיל, אבל יש לי כמות גדולה של סבון להכין, ואני לא מתרגשת מהבדל בטמפרטורות. מערבבת ידנית, קודם רוצה לראות שהכל תקין, אני לוקחת בלנדר ומתחילה לעבוד עם הבלנדר בפולסים קצרים. אני מגיעה לאמולסיה בלבד, אמולסיה יציבה. כשאני מוודאה שהיא יציבה, אני מחלקת לשלושה חלקים את הסבון, כי אני רוצה לעשות 3 שכבות. אני עובדת לפי העין, פחות חשוב לדיוק פה של הגרמים. לחלק הראשון והשני אני מוסיפה טיטניום דיאוקסיד, ואני מוסיפה מורינגה. יש לכם לינק מתחת לסרטון למורינגה אורגנית. זה למעשה מזון על, מאוד פופולרי להוסיף אותו לשייקים, או אשר בכל מיני דברים טובים, אנטי-אוקסידנטים, ויטמינים, סיבים תזונתיים. ולסבון הוא נותן צבע יפה, עם נגיעה של חום. אני מערבבת עם הבלנדר את הצבעים שהוספתי, מבהיר לכהה. טיטניום דיאוקסיד שלי נמס במים. אני בונה על זה ששכבה האמצעית תהיה בהירה וירוקה יותר, כי הוספתי שם טיטניום דיאוקסיד, והשכבה התחתונה תהיה יותר לכיוון החום, כי שם אין טיטניום דיאוקסיד. נתחיל במזיגה. השכבה הראשונה, הדקה, שצריכה למלא את כל החללים שם בתוך המשטח, ולמלא אותו בצורה אחידה, ורק את החללים האלה, אז הסבון צריך להיות מאוד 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 נוזלי ולהיכנס לשם בקלות. אני מוזגת כמות קטנה, עוברת עם הספאצ'ולה, מפזרת טוב טוב בתוך החללים האלה את הסבון, וככה מנקה טוב את התבנית מכל הצדדים, כי שכבה השנייה תהיה לבנה, או ראשונה למעשה, כי הראשונה הייתה רק קישוט. אוקיי, אני מוסיפה קצת תמצית ריח, מתחילה לעבוד עם הבלנדר, ואני מתבוננת איך התמצית מתנהגת. האמת, הסבון מאוד נוזלי, הוא נוזלי ברמה, אפילו הייתי קיצונית, זה תמצית ריח שמאיתה טרייס, יש גם כאלה. עם הספאצ'ולה אני קצת דוחפת את המשטח סיליקון כלפי מטה, בשביל שהוא לא יצוף, ושהסבון לא ייכנס מתחת למשטח. כמה דפיקות, להעלות את הבועות האוויר שנוצרו שם בסבון, ואני עוברת לשכבה האמצעית. העין יכולים לשים לב שהחלפתי בלנדר, הבלנדר שלי שווק חיים, לכן טוב שיש כלי נוסף למקרה של תקלות של הבלנדר, זה מאוד חשוב, קרה לי כמה פעמים. עכשיו אני מתחילה למזוג מקרוב את החלק הירוק אל תוך הלבן. אני רוצה שיהיו לי טיפות מאוד מאוד עדינות, מה שנקרא פונטי ליירס, או אפילו דרופסוויל מאוד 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 עדין. לכן אני עושה ממש מקרוב את המזיגה של השכבה השנייה, ולאט לאט אני ממלאה את הלבן בירוק, גם כן מקרוב. בסופו של דבר אני לוקחת אפילו ספאצ'ולה, מוזגת על הספאצ'ולה ומשלימה את השכבה הירוקה, ככה מקרוב ממש, בשביל שהירוק לא ירדור הרבה לתוך הלבן, שבחלק הלבן יהיה
חצי לבן וחצי הירוק שמטפטף לתוכו למעשה. אני מיישרת את השכבה הזאת בכך שהיא פשוט מנערת את התבנית. על הדרך אני מוצאה בורות. אני בודקת אחרי בערך 10 דקות אם השכבה מספיק קשה בשביל לשמור את הצורה של הקלף. בינתיים אני מתקדמת לשכבה השלישית. אפשר לראות שהיא חומה יותר כי אין פה טיטניום דיאוקסיד והיא יותר סמיכה כי יש פה יותר אבקת מורינגה. אני מוסיפה את תמצית הריח, את כל מה שנשאר ביסודיות ומערבבת, ואני רואה שהסבון נורא נוזלי. כשאני מוזגת אותו על השכבה הקודמת אני שמה לב שהשכבה השנייה לא שומרת על הצורה של הקלף שהעברתי לסבון, כי תמצית ריח ממש, אבל ממש מאיתה את הטרייס, וזה נדיר בינינו בתמציות ריח, אבל זה קורה והנה העובדה שזה קורה. אני מכניסה את הסבון לתנור שמחומם ל-75 מעלות, התנור הוא כבוי, וככה אני מעבירה את הסבון CPOP, זאת הדרך שלי לאשר את הסבון שם עד שהוא מתקרר. בערך 24 שעות מאוחר יותר, אני מוציאה את הסבון מהתבנית, תראו איזה חילוץ קל, אם נייר הקפאה זה ממש קל, איזה חילוץ נקי. ישירות אני מורידה את הפינות של הסבון, אני רוצה שהוא יהיה חלק ופינות יהיו מסודרות כאלה. הנה אני תולשת את הריפוד סיליקון, את המשטח, ותראו יצא ממש יפה, ממש דשא כזה ירוק על הרקע לבן. בעזרת כלי מיוחד אני מחלקת את הגוש אחד של סבון לשלושה, זה למעשה 3 באצ'ים של תבנית סיליקון, מאוד נוח. עכשיו אני חותכת את הסבון ומתרגשת נורא לראות איך הייצוב שלי יצא בפנים, ואתם יכולים לראות שהחלק האמצעי מדמה דשא, והוא כזה עליות כאלה ממש דומות לדשא, והחלק התחתון האחרון שמזגתי הוא חום יותר ומדמה אדמה. אני מאוד מרוצה ממה שהתקבל, וכל חתיכה שונה מהשנייה. מלמעלה יש שם את הטקסטורה של המשטח סיליקון וזה נראה מגניב. אני מורידה את הפינות של הסבון ואני מרגישה שאני יכולה להחתים אותו. הוא מרגיש לי די קשה. ההחתמה יוצאת ממש טוב, אז יש לי עכשיו 36 חתיכות, להוריד להם פינות ולהחתים אותם. עכשיו בבקשה המתכון של הסבון לתבנית סיליקון סקיני 1. אתם יכולים לעשות בה שינויים בתוספות, ואם אתם רוצים לעשות שינויים במתכון, תעבירו אותו דרך מחשבון הסבון. עוד כמה תמונות של החלק העליון של טקסטורה, של משטח סיליקון. זה נראה מגניב ומאוד מוסיף בעיניי. יצא סבון מהמם. מה דעתכם? תכתבו בתגובות. ניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.